שלום חבר'ה! לא. אתגר הרמן החריף 2! פי 2. פי 2. מי שזוכר פעם שעברה עירה צ'אן כשהיא הייתה בארץ, היא הביאה לנו את אתגר הרמן החריף. והיא שוב הגיעה לארץ, ושוב הביאה לנו. ואנחנו נאלצנו לבשל את זה. אתה נכון, אני בישלתי למי שראה באינסטוס שלי. כן. ורק מהריח אפשר באמת להיחנק, זה כמו פצצת חריפות כזאת. אני לא טרחתי אפילו להתאפר מרוב שאני יודעת שאני אעשה כאלה. טוב, אז הצ'אלנג' כמו פעם שעברה צריך לסיים את הכל? אני לא יודעת שהפעם נעשה את זה בגלל שזה חריף בשתיים, צריך לסיים. יאללה, יאללה, let's just do it. יש לנו חלב, כן, ואני לקחתי כדור כי אני רגישה לקטוז, למקרה שאני צריך, כי חלב זה הדבר היחיד שמנטרל את החריפות, מה לעשות, לא נמצא פתרון אחר. יאללה, מוכנה? Let's just do this. Let's do this. Ready? רגע, רגע, לא, תן לי שנייה לנשום, כמו שנשמתי פעם שעברה. Ready, set, go. Oh my god. Holy shit, זה הרבה יותר חריף מפעם שעברה. אוקיי. וואו. אוקיי, אוקיי. I can do this. מה, את הולכת כמו פעם שעברה כאילו? לנצח אותי רק בגלל שאת אוכלת את זה יותר מהר? גוד. וואו, זה נורא נורא חריף. זהו, השתתקת לחלוטין, זה לא פייר מה שאת עושה. משאירה לי את כל הדיבור. יש קהל. Oh my god. לא! אני לא אתן לך. Oh god, oh god, oh god. לא! איך לנצח עוד פעם? Oh wow. לא פייר, וואו. וואו, זה נורא נורא חריף. וואו. למה זה שנמשכת עוד פעם? וואו, חבר'ה, זה ממש, ממש חריף הדבר הזה. הפה שלי בוער. השפתיים שלי בוערות, ועכשיו אני לא רואה סיבה להמשיך לאכול את זה, אבל אני אמשיך, אני אסיים את זה עד הסוף. Oh God. Oh my God. קרין איבדה את יכולת הדיבור, אני חייב להגיד שמהשנייה שהתחלנו את הזה, לא אמרת מילה אחת. Oh God. אני חייב לדעות חלב. Oh my God. אירה, אני אוהב אותך, אבל אני נורא שונא אותך כרגע. וואו, בואי, זה ממש, ממש חריף. זה ממש שורף. אל תשתי את החלב, תשאירי אותו בפה, זה ההיגיון. אה. קרין דומעת. נמצא הדבר היחיד בעולם שיכול להשתיק אותי. כן, אשכרה. מהיום אני אשתמש בזה יותר. כן, לא, זה חריף. חריף מאוד, בהחלט חריף. ואני מחכה לאתגר הרמן החריף פי 3. וואו. אני חייבת להגיד. כן. שלמרות שגם שרפות לי העיניים בטירוף. וואו. מה את חייבת להגיד? ניצחתי אותך שוב. כן, ניצחת אותי שוב. אבל זה בגלל שאת יודעת, אני ניסיתי לשמור קשר עם הקהל. ולתקשר איתם. אבל את התנתקת לחלוטין. מי אכפת מהקהל? צריך לסיים את האתגר. במרוץ למיליון אכפת לך מהצופים בבית? אכפת לך לסיים את המשימה? זה הכל רייטינג, בסוף הם מצביעים ממנצח. אז תצביעו לנו בתגובות לסרטון, מי לפי דעתכם ניצח. לא, סתם, קרין ניצחה פעמיים כבר. מה שאומר לכם חברים, שאין הדבר העומד בפני הרצון. נכון.
ואני צריך למצוא משהו שהוא מספיק חריף כדי שאני אוכל לאכול אותו, וקרין פשוט לא תוכל לאכול אותו. או במילים אחרות, ממש אל תנסו את זה בבית. כן, וואו. אני הולכת להטבע את הלשון שלי ואת הפה שלי עכשיו בחלב. ככל שאנחנו מדברים יותר, זה שורף יותר. כן, כן. אז מקווים שנהנתם. אירה... תשמעו לנו בתגובה לסרטון למטה, איזה עוד אתגר הייתם רוצים שנעשה? אנחנו ננקום בך, אירה. איכשהו. זהו, מקווים שנהנתם. נתראה בפעם הבאה. ביי, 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 ביי.